לי, אני לא מראיינת מטבעי. למה את זה מקשקשת? כל השיחות שאנחנו חושבים עם האנשים, מי מדבר איתם? מה את מדבר איתם? אני מצלם. נו בטח, כי אתה שותק, אין לי ברירה. מה זה שותק? אני עובד. אני מצלם. מה עובד? מה? אני... מה? באמת, תפסת על חנישה. אה, באמת? רוצה להתחלף? רוצה להתחלף? סגר, שם את אוזניות הצו, מניח את המצלמה. מה את חושבת שאני משחק? מה, את מבינה כאילו, את כאילו, מה, את הזויה? את לא קולטת כאילו, יעני, שדבר כזה כמו שאנחנו עושים, עושה צוות של 3-4 אנשים, ופה אני כאילו צריך לעשות הכל, ומדי פעם אני משחיל שאלה. זה לא שאני לא משחיל שאלה, וצריך כאילו לדאוג לניתוף של התוכן. כן, מקדם את העניינים, מסדר את התוכן, אומר לך ככה, לככה, נו, אללה, תתקדמי, כי כבר הבנו, מיצינו את הנקודה. נו. נכון? מה, איזה שאלה? הזלזול, החוסר הבנה המשווע, הבסיסי, יושבת ומפטפטת לה, יושבת ומפטפטת לה עם אנשים. וכאילו, ואני מזיע ורק דואג, וכל הלב שלי חרד, והביצים שלי משקשקות, והיא כאילו אומרת, יושב לי, מצא, תפוס לי נישה מאחורי הפריים. קחי ממילה, תחזיקי, תחזיקי. יציב, כן? כן, ככה בדיוק. לא, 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 אין שולחן, בדרך כלל אין שולחן שאני שם עליו מרפקים. ביי. באמת? ביי, בובה, ביי.